שמי מריאן מילר, אני נולדתי בבודפסט, הונגריה, בדיוק כשפרצה השואה. הוריי היה זוג צעיר, היו זוג צעיר, מאוד מאוהבים, ובהתחלה לקחו את הגברים למחנה עבודה, ואחר כך למקומות נוראיים, מחנות ריכוז, ואני אזכיר את זה, ואימא שלי מאוד רצתה להיכנס להיריון. אבא שלי התנגד בכל תוקף, הוא אמר, לא מביאים לעולם ילד שהמוות הבטוח מחכה לו בכל מקום. אבל היא הייתה אישה צעירה מאוהבת, ואמרה, אולי אחד מאיתנו יישאר בחיים, ויהיה לו מזכרת מהשנייה. בתנאים האלה הגעתי לעולם. באמת המוות חיכה לי בכל מקום. דרך אלפי ניסים, ואימא אחת גיבורת על, נשארתי בחיים, ואני כל השנים התכחשתי שאני ניצולת שואה. עמדו לידי ומאחוריי אנשים הכי יקרים לי, הוריי, סבא וסבתא שלי ששרדו, והרגשתי שאין לי זכות לדבר על השואה, כי הם עברו את זה כל כך קשה, ורוב משפחתי הושמדו, נוראו לדנובה, ניקחו לאושוויץ. ואני הייתי תינוקת, אז גם אם סבלתי, לא זוכרת, ולא הרגשתי נוח להזכיר אפילו את המילה הגדולה הזאת, שואה. עוד במיוחד שהבן דוד שלי בגיל 13, נורא לה בה, והוא היה משורר, בעל שם עולמי היה אם היה נשאר בחיים. פשוט אפילו התביישתי. וכשכולם הלכו לעולמם, ואימא שלי הקדושה סגרה את עיניה, קמתי בבוקר, ומילולית הרגשתי שכולם עומדים מסביב למיטתי ואומרים, קומי, כי אתה לפיד, את היחידה שנשארת במשפחה שלנו, שיכולה להגיד עדיין בגוף ראשון, הייתי שם, את חייבת לדבר. קמתי למחרת, ואני לא מגזימה, והתחלתי לנסוע בכל הארץ. אפילו לתנועות נוער שהיו להם רק שבעה ילדים באוטובוסים, הרגשתי שאני צריכה להשלים את כל השנים שלא דיברתי. וזה התפקיד לדבר במקום כולם, כל כך חזק נשאר לי בראש, את היחידה שנשארת, את חיית נשארת לספר. ועם השנים הפכתי להיות מרצה מבוקשת אפילו במרכז המרצים ביד ושם, מרצה לכל חילות הים. מודיעין, חיל אוויר, אה, פרקליטות וכך הלאה בחברות מאוד מכובדות. ואני מרגישה שליחות, ואני תמיד סיימתי את הנאום שלי אה, במעבר חד. זה אה, לא יכול לקרות יותר, כי יש לנו חיל אוויר וחיל הים וצבא, וזה רק היסטוריה, אבל כל דבר שקרה פעם יכול לחזור על עצמו. ולא תיארתי שעוד מעט נעלמים ניצולי השואה. אני הייתי תינוקת, כבר סבתא ל-11 נכדים, ו והנה אני מדברת במקום אלה שלא יכולים לדבר, ו-In my lifetime, במסלול חיי, אני עוד פעם פגשתי את, ה את השואה ואת האכזריות של השנאה והאכזריות של אנשים. שלא האמנתי שזה, שזה יכול לקרות עוד פעם. קודם כל, בבודפסט לקחו את כל הגברים, ונשארו הנשים. את הנשים סגרו בגטו של בודפסט עם הילדים שלהם. היו תנאים נוראיים, אנשים היו כל כך רעבים, היה כל כך הרבה רעב, שלקחו חתיכות קיר ואכלו. והיו כל כך הרבה מעשים אכזריים, למשל, יום אחד אספו את הילדים, שמו אותם באיזה בית ושרפו את כל הבית עם הילדים והכריחו את האמהות להסתכל. לא היה גבול ליצירתיות הסדיסטית, איך לגרום סבל לאנשים לפני שהרגו אותם. כל יום היה איזשהו משלוח לתחנת הרכבת, המטרה אושוויץ של האמהות עם הילדים שלהם, והגיע ליל דצמבר, קור כלבים, זה תור של התינוקות. ואימא שלי, מטליה צהוב, בתוך השורה, איתי על הידיים, עשתה משהו שלא לפניה ולא אחריה, לא עשה איש. היא תלשה את הטליה צחוב, רצה החוצה מהשורה, ברחה, נעמדה מתחת לאיזה בית, הבתים היו סגורים כי זו הייתה מלחמה, וחשבה שאף אחד לא ראה אותה. ורץ אחרי הנאצי צעיר, הונגרי אולי, 16-17, עם שנאה בעיניים, מכוונת עליה את הכידון ומקללת אותה בכל הקללות של העולם. מה, את הורדת את הטלאי הצחוב, זה אתם מסומנים, זה לא היה פשע יותר מתועב מזה. ולא היה מה לחפש רחמים, כי את חוזרת איתי עכשיו לחדר חקירות, נהרוג את הבת שלך, את תסתכלי לי עד שאנחנו הורגים, ואז תצטרפי לשורה. איומים ונוראי, הכל. לא היה מה לבקש רחמים, כי לאנשים האלה לא היה תחת של רחמים. אז כל מה שהיה לה זה טבעת נישואין דקה, היא הייתה כל כך מזהב, הייתה כל כך דקה שאפילו לא הורידו לה מהאצבע. היא הורידה את הטבעת, החזיקה את זה, הראתה לנאצי הצעיר ואמרה, תראה, תראה, במין כאילו רוצה להפנט אותו, היום אתה מקבל זהב, יהלום, כסף, הכל מה שאתה רוצה, אבל הכל מכוסה דם, לקחת, הרגת ולקחת. אף אחד לא ראה אותי, רק אתה. תראי מה התינוקת ישנה כל כך בשלווה עשתה לך. תן לנו לברוח, אף אחד לא רק קח את הטבעת, יבוא יום הדין מלמעלה ולמטה, שישאלו אותך מאיפה כל מה שיש לך, יהלומים, זהב, כסף, הכל מכוסה בדם, אתה תצטרך לענות, הרגתי ולקחתי, אבל אז תיקח את הטבעות, היא נקייה, היא תגיד, לא, לא, הוא לא הרג, הציל אימא ותינוקת, תקח את הטבעת, תן לי לברוח. הנאצי הצעיר סיבב את הטבעת בין האצבעות שלו ורצה לרדת לעומק של המילים שלו, ובשנייה הזאת היא ברחה איתי לחוש, בחושך. אז ניצלנו. והתוספת שלי, שעוד לפי דעתי חייב לספר את הסיפור כדי להביא את האווירת של השואה ולהשוות, אחד הדברים שאף פעם לא אהבה לדבר עליהם, שהיא דווקא על דלתות כל יום אולי 15-20 דלתות, וביקשה, אולי אנחנו נוצריות, והבית שלנו הופצץ, ואנחנו בדרך לכפר, והבת שלי כל כך רעבה, לדודה שלנו אנחנו הולכים, אולי אפשר לקבל לילה אחד מרק או חתיכת לחם ולישון פה כל כך קר בחוץ. אז אולי 15-20 דלתות נטרקו בפנים שלה, וזה היה נורא, אף פעם לא דיברה על הדברים האלה. עד שמישהו פתח את הדלת והסכים. במקום האחרון שהיינו, הגיעה אורחת, חברה שלה, בעלת הבית, היא הכירה אותנו, האישה הזאת ביקשה מקלט הלילה זה רק ארוחת ערב, את לישון פה. האישה האורחת נכנסה לאקסטזה של כעס וזעם, ממש יצא לה קצף מהפה. מה? את השתגעת? אני מכירה את האישה הזאת, היא יהודייה. אני עבדתי בבית חרושת של אבא שלה, מי את תאכיל הגסטפו, אחרת יהרגו גם אותך. וסיפרתי את הסיפור בשביל המסר. בכל פינה היה גסטאפו, שזה משטרה הונגרית, כדי אם מישהו, איזה יהודי, יצא מהמחבוש שלו לחפש אוכל או מים, יוכלו לתפוס אותו, והרגו גם את אלה שהסתירו אותם. אז את, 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 את הבאת עלינו סכנה? Uh, ואימא שלי אמרה לי, תמיד סיפרה לי, היבקתי אותך ואמרתי, עשיתי את הכל, אבל הכל נסגר מסביבנו, זה כנראה הגורל. לא יכולה, אין לי לאן ללכת. האישה לבשה מעיל, בעלת הבית, רצה החוצה לגסטפו. וחזרה אחרי חמש דקות כולה חיוורת ורועדת, ואמרה, אני לא יכולה לצאת מהשער כי חייל רוסי עומד שם. הרוסים שחררו את בודפסט במלחמת העולם השנייה. ואימא שלי רצה איתי בידיים במדרגות, נשקעה את האבק מהמגף של החייל הרוסי, והוא חייך, הוציא חתיכת שוקולד, נטל לי, וניצלנו. המסר שלי כאן בסיפור הזה, שלא היה אז ליהודים, לא שלא צבא, ולא משטרה או מי שיגן אליו, אלא לא רק זה, אלא אתה היית שם דורי דורות. השכנים שלך, הילדים שלמדו איתך בכיתה, האנשים שעבדו איתך במקום העבודה, הם היו אלה הראשונים שהלשינו. תתפסו פה יהודי, פה יהודי. זה, זה הדלת הזאת, זה יהודי. הגרמנים לא היו יודעים מי יהודי. למשל בדנמרק, שאמרו למלך הדני, שכל יהודי דני צריך ללבוש את הטלאי הצהוב, המלך הדני היה הראשון שתלה על עצמו את הטלאי הצהוב. אצלי אין הבדל בין האזרחים, ואף דני יהודי לא נהרג. אבל בארצות שונות באירופה, הונגריה, פולניה וכל אלה, בני, בני עמך האלה שהסגירו אותך. אני לקחתי את ה... נכדים שלי לבודפשט, והבאתי איזה שש, שבע קברות שכולם בני המשפחה של כמה דורות. היינו בני העם שלהם, למעלה, דיברנו את אותה שפה שלהם, את התרבות שלהם. אני תמיד אמרתי, זה לא יכול לקרות יותר. יש צבא, יש, אה, יש משטרה, יש הגנה, כולם, אבל צריכים לדעת מה היה קורה אם לא היה לנו מדינה. והפעם ראינו שאפילו עם ארבע שעות לא, תפק... לא תפקדו מה שקרה. אני באמת תמיד אומרת שבן אדם שנמצא בחוץ לארץ ויש חג, נניח ראש השנה, אם אתה דופק בכל דלת של יהודים ואתה אומר, אני יהודי ואין לי עם מי לחגוג, אני פה לבד, אין. משפחה שלא תזמין אותך, אין משהו שב איתנו, אתה אח שלנו. זה לא קיים אצל עמים אחרים, וזו הגדולה של העם הזה. ולכן כל המחבלים וכל הרוע, הם לא יודעים לחשוב במושגים שלנו, החשיבה שלהם הייתה שהעם הזה היה כל כך מפולג, ממש היה חצי-חצי, והיה כל כך הרבה אווירה לא טובה, אווירה של כאילו מתפרקים. והייתה גם אווירה שכל אחד מוציא דרכונים ונוסע לחוץ לארץ, ואווירה מאוד מאוד שלילית. והם חשבו שאנחנו כמוהם, זה הזמן לתקוף כאשר הם כאלה שני עמים כאילו ביחד, אבל שכחו את הסוד של ההישרדות של העם הזה. שיש בעיה, יש צרה, אז העם הזה הופך להיות לאחד. הם פספסו כאן כי הם שמו על הדגל שלהם רק שנאה ורק הרג ורק רצח. ואת זה הם פספסו. ובעצם כשאני חושבת על ההיסטוריה, אז מי שאחראי על שקמה מדינת ישראל זה היטלר בעצמו. בגללו נוסדה המדינה היהודית. לכן אני אומרת, לאלוהים יש דרכים משונות, וגם עכשיו, אם הכאב הרב על, על כל מי שהלך, זה כאב נוראי שאנחנו לא נשכח אף פעם, אבל אני מאמינה שהם יהיו בסוף האחראים שהעם הזה ישוב מאוחד ושוב אחד. וכשאני רואה את החיילים, אני יושבת בכורסה ובוכה דמעות של עושר, ואני אומרת, באמת צדקתי, כמו שאמרתי בנאום שלי. זה לא יכול לקרות עוד פעם. וכמה שכואב לנו על כולם, אבל לא לשכוח שבשביל אנטישמיות לא צריך סיבה, רק הזדמנות. ואנחנו נצא מזה כרגע. אנחנו פצועים, מדממים בנפש, ולצערי גם הרבה בגוף, אבל נקום מזה ונצא מזה. ושני מילים אסור לשכוח. שש מיליון, שש מיליון, אני חזרתי על זה פעמיים. תנסו לחשוב שמתו רק בגלל שהיו יהודים. לא יותר, וזה לא יהיה יותר, כי יש לנו מדינה, יש לנו חיילים, ואנחנו מודים על זה כל יום, ולתפארת מדינת ישראל.